אז פה עצרנו, שהגעתי לפרופסור שרבי, שאומר לי למעשה, ממליץ לי, על טיפול תרופתי, הוא דיבר על הגוטרון. גוטרון היה חבר הכי טוב שלי. סתם שתדעו, זו תרופה שהיא לא בסל הבריאות, והייתי החיילת היחידה אז בצבא שצריכה את התרופה הזאת. אז רק לחכות שיביאו לי את התרופה מחול, הייתי צריכה לחכות חודשיים לדעתי, ולכן זה מגיע בארגז עם מלא מלא תרופות, וזה היה הזהב שלי. בלי זה מבחינתי לא יכולתי לתפקד. ופעילות גופנית. אז איך אני מתחילה לעשות פעילות גופנית, אם אתם זוכרים את התמונה שאני שוכבת ככה על הרצפה? מה אני עושה? הצלחתי למצוא איזושהי מאמנת שהסכימה לקבל את תוכנית דאלאס. זו תוכנית, ראינו עכשיו חלק ממנה, אבל תוכנית מאוד ארוכה, ובאנגלית לא כל מאמן ירצה. אנחנו פה היום במקום אחר, אבל אז חיפשתי ומאמנים לא הסכימו. עזבי אותי, את מתעלפת, אנגלית, לא רוצה את זה. והיא קראה את התוכנית והתחלנו לעבוד לאט לאט בהדרגה. בהתחלה האימונים היו באמת הליכה בחוץ. אני באופן אישי לא הייתי מתעלפת. אני מאוד מכירה את הגוף שלי וידעתי לזהות את הרגע שלפני. הייתי עוצרת ולא מתעלפת. יכולתי ללכת, שוב, זאת אני, זה לא כל אחד. אז הליכות בחוץ, פידול באופניים ואימוני התנגדות. פעם בשבוע הייתי נפגשת איתה, ובשאר הימים הייתי עושה בבית. היה לי קלסר עם טבלה כזאת, וכל אימון שעשיתי, דיווחתי בדיוק מה עשיתי, איזה תרגילים, ואיך הרגשתי. והייתה עוברת על זה, המאמנת עוברת על זה, ובהתאם לכך מתקדמות. התחלתי להרגיש יותר טוב, הצלחתי להגיע לצבא, היה לי חשוב לסיים שנתיים של שירות. אז קיבלתי כמובן הקלה בתנאים, וסיימתי את השנתיים של שירות צבאי, והצלחתי להגיע לאיזשהו תפקוד בסיסי ויומיומי, ששוב, בהשוואה לאיך שהייתי, זה המון. אבל עדיין, אני פה בת 22, משהו כזה, זה לא צריכים להיות החיים של בחורה בת 22. ביום אחד חברה שלי אומרת לי, וואי, מה, את לא מבינה? יש איזה מאמנת בקיסריה, משהו מטורף. היא לנו צוחקת כי היא גם מתאמנת אצלה. את חייבת לבוא לנסות. אני אומרת לה, טוב, מה עושים באימון הזה? אני כבר מתאמנת, אני עושה קצת ב-TRX, אני יכולה לבוא. היא אומרת לי, כן, וזה קפיצות, ומשלבים אירובי, וכוח, ואימוני איט. ואני אומרת לה, וואי, נשמע ממש מגניב, טוב, בוא ננסה. ואני מתקשרת למאמנת הזאת, היא סיננה אותי במשך שבועיים בערך, ובסוף הצלחתי להשיג אותה, ואני אומרת לה, טוב, אז מתי אני באה? עכשיו, אתם חלקכם אולי מאמנים, חלקכם לא, למה שמאמן ירצה להכניס לקבוצה של אנשים בריאים וצעירים, מישהי שמתעלפת, שלא מרגישה טוב, שהיא לא יכולה לקום למה היא צריכה להכניס את זה? ואני קצת ישבתי לה פה, והיא אומרת לי, טוב, תדעת מה? בואי ננסה. אז בהתחלה הייתי מגיעה, האימונים שם זה אימונים קבוצתיים, הייתי מגיעה באמת לאימונים בקבוצה ומקבלת תרגילים בנפרד, בצד, בהתחלה זה היה רק על המזרון, ולאט לאט התחלתי להצטרף ממש לאימונים עצמם של הקבוצות. זה הסטודיו הישן. והצלחתי למצוא את הדרך שלי ואת המקום שלי לעשות את מה שאני יכולה במסגרת של קבוצה. עכשיו, חשוב להבין הפחד מלעשות הוא עצום. במיוחד בהתחלה, ובמיוחד בגלל זה חשובה, אנחנו חשובים במיוחד בהתחלה, אבל גם פה, יש פה איזשהו פחד, רגע, ואם במסגרת האימון הזה יש כל כך הרבה אנשים, אם פתאום אני אפול ואני אתעלף, כל הזמן זה נמצא וכל הזמן זה קיים. וחשוב לזכור את זה. ששוב, זה לא מצב שהוא מסכן חיים, אבל לבן אדם שחווה את זה, זה עולם ומלואו. ולאט לאט, הצלחתי לבצע יותר ויותר תרגילים, להשתלב יותר ויותר באימונים, להרגיש יותר טוב, להיות חזקה יותר, לבצע פעולות יומיומיות בצורה טובה יותר. וזה למשל תרגיל שלא דמיינתי שאני אוכל בכלל לעשות כששכבתי על השפה ולא יכולתי לקום לשירותים. ופתאום, הנה, אני עושה את זה במסגרת של אימון עם עוד אנשים, ואני אפילו מצליחה. זה אין לתאר מה שמרגישים במצב הזה, אז סתם שמתי לכם סרטונים כדי שתבינו שזה אפשרי, וזה קורה, וזאת אני, זה אותו בן אדם שפשוט עבר אימונים מתאימים ועשה את מה שהוא עשה.
ואז התחלתי לשאול את המאמנת כל מיני שאלות, למה מחזיקים את המשקולת ככה ולא ככה, ולמה לעשות את התרגיל הזה לפני התרגיל הזה? אז היא אומרת לי, מה, למה שלא תלכי לעשות תעודה של מדריך חדר כושר? אמרתי לה, אני צריכה בעצמי שיאמנו אותי. אמרתי, לכי תלמדי, מה אכפת לך בשביל הידע? אז באמת הלכתי לווינגייט ועשיתי תעודת מדריך חדר כושר, ואני היום מאמנת אימונים אישיים, אימונים קבוצתיים, אני מאמנת בסטודיו הזה היום, זה ספוילר, רגע. ואחרי שהבנתי שאני נהנית מלאמן, ושאני מרגישה שאני עושה משהו שהוא טוב לי וטוב לאנשים אחרים, החלטתי גם להיכנס למסלול של התואר הראשון בווינגייט, לחינוך גופני. וכשמגיעים לווינגייט, אחרי שנתיים ראשונות, בשנה השלישית בוחרים מגמת התמחות. ויש בינינו בווינגייט את המגמה לשיקום לב. ופתאום אמרתי, רגע, מגמה לשיקום לב, בעצם מכשירים מאמנים לשקם אנשים שהם חולי לב. ויש את החולי פוץ, זה בעיקר חולות פוץ, שהן רק מחפשות את המאמנים שיאמנו אותם בצורה קצת אחרת. ובביקורת האחרונה הייתי מגיעה לשרבי אחת לכמה חודשים, ביקורת האחרונה פתאום אני אומרת לו, רגע, נראה לי שיש פה, יש פה איזה משהו שצריך לעשות איתו משהו, צריך לחבר את זה. ואז בעצם אנחנו יושבים פה היום, וזה האימונים שאני עושה היום. כמו שאתם מבינים, אין לזה שום קשר לתוכנית דאלאס ושום קשר לחולי פוץ, זה ממש לא קשור, וזה הוכחה שאפשר לעשות את הכל, וכן הכל בראש, גם בגוף, אבל גם בראש. זהו, ודיברנו גם על מרוץ הביצור, אז באותו רגע אני ממש זוכרת את עצמי עומדת, וכולם מתפעלים מהתוצאות, וממש עברה בי המחשבה של וואו, פעם ממש ברגע הזה, אני אומרת, יואו, הליכה כאילו היה דבר בלתי אפשרי, והיום אני מגיעה מקום שלישי במכללת וינגייט, שזה כאילו מכללה של ספורטאים, איך זה קרה. אז זה יכול לקרות, ואפשר לעשות את הכל. אז תודה רבה לכם. ואם יש לכם שאלות לשאול אותי, אז בשמחה. אז תראה, עשיתי עכשיו ביטוח נסיעות לחול, וזה מופיע שם, והביטוח שלי יקר פי שלוש משל אמא שלי ושל אחים שלי. מעבר לזה, אז אני לא מרגישה שום דבר. אני יודעת להגיד מה שאני מרגישה. אני לא מרגישה שום דבר שונה ממך כנראה. דיברנו על זה קודם. זה אתה תגיד. אני לא מתערבת לך. אני לא עושה שוב טיל טסט. לא עושה את זה. לא עושה את זה. עוד שאלות? וכמה זמן אתה לקח לך? אז התחלנו, בגלל זה גם ציינתי תאריכים כל הזמן. זה התחיל במאי 2015. ביוני 2018 התחלתי את הקורס של החדר כושר. זה אומר שבנקודה הזאת כבר הפסקתי טיפול, הטיפול התרופתי דרך אגב לא ציינתי, הפסקתי אותו בהדרגה, כמובן לפי מה ששרבי אמר, פעם אחת ניסיתי לעשות את זה לבד וזה לא עבד טוב. אז בערך בנקודה הזמן הזו הייתי בלי תרופות בכלל והתחלתי. והתרופות הן היו ביטה בלוקרס? לא, אני לא לקחתי ביטה בלוקרס כי הדופק מנוחה שלי הוא מאוד נמוך, היה מלכתחילה, אז אי אפשר היה להוריד אותו עוד יותר. אני הייתי עם גוטרון ופלורינף. אני הייתי מגיעה, זה נקרא קדם מלפון, שרואים את הכל שחור. רוב האנשים, זה קורה אצלם ממש לרגע קטן והם מיד מתעלפים. אני איכשהו יודעת לזהות את זה, וברגע שזה היה קורה, הייתי מיד תופסת משהו ומתיישבת ומצילה את עצמי. אז לא הגעתי למצב של מלפון לגמרי. ועדיין יש לך, כאילו אני יודעת על עצמי, האמת שיש לי פוץ, וכאילו, כן. את דיברת איתי? לא. יש פה מישהי שאת דיברת איתי? אז לכל בני אדם יש ימים טובים יותר וטובים פחות. אני מתאמנת גם בתוכנית שיקום שלי ועד היום, אני מתאמנת כל בוקר. בוקר שאני לא מתאמנת בו, אני מרגישה פחות טוב. עכשיו,
אני לא יודעת, יכול להיות שיש גם אנשים בריאים לחלוטין, שכשהם לא מתאמנים זה חסר להם, כי אנחנו יודעים שזה מפרש הורמונים והרגשה. אז אני לא יודעת אם זה קשור לפוץ או לא, אבל כן, בימים שאני לא מתאמנת בבוקר, אני מרגישה פחות טוב ואני עייפה יותר. לי באופן אישי זה היה בבוקר, אני לא יודעת, במחקרים מראים משהו? אני לא חושבת שיש לך פה משהו שהוא זה, כי מספיק קשה להכניס את התוכנית אימון בלוז, אבל בגדול אני הולכת למה שנוח לך, מה שטוב לך ומה שמתאפשר לך, אוקיי? כי זה לא באמת יכול להיות אידיאלי, אבל מבחינה מחקרית לא ראינו שיש, לא ראיתי לפחות שהם בדקו את זה, על שעות תשע. עוד מישהו? טוב, אז תודה רבה.